שלום, תפארת ישראל, פרק ה'. ואני אומר, כי לא קשה כלל. כן, אנחנו מדברים על מאמר חז"ל, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך ירבה להם תהום מצוות. שלכאורה זה קושיה. אם יש הרבה תורה ומצוות, אז יותר קשה לקיים ולזכות. היה עדיף מעט מצוות, ואז אפשר לכולם. לפי שיטת הרמב״ם, דן, עכשיו שיטה שלו. והוא אומר, כי מה שישראל הם מוכנים אל התורה, היא מדרגה מפני עצמו. מוכנים, הכוונה פוטנציאל, הכוונה סגולה פנימית, אופי פנימי, שייכות פנימית. יכול להיות שמקנים, יכול להיות שלא, אבל הם מוכנים. כל דבר מורכב משתיים, ממוכנות וממאמץ. מה שנקרא באיגרת תקנה, הסגולה והבחירה. הסגולה זה המהות, הבחירה זה המאמץ, העבודה. אי אפשר רק מאמץ מי שאין לו כישרון, ולא די בכישרון. המאמר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. הכוונה בנה את עם ישראל בצורה כזאת שהמצוות שייכות להם. כמובן עוד לא תרצנו כלום, הרי צריך גם לקיים, בסדר. היא מדרגה בפני עצמה. כלומר, הסגולה היא מדרגה בפני עצמה, עוד טרם קיימת. יש מדרגה, זה הסגולה, יש מדרגה, זה הבחירה. מי שיש לו סגולה, גם אם הוא לא קיים, בכל זאת, יש לו סגולה. אדם בצלם אלוקים, הוא עדיין בצלם אלוקים. גם אם הוא לא מתנהג בצלם אלוקים, הוא צלם אלוקים. וישראל, אף על פי שחטא, ישראל, בכל זאת. ואם נתן להם מעט מצוות, לא היה הזכות שלהם כל כך, כמו שיש להם זכות במה שיש להם תורה שיש בה מצוות הרבה, ומוכנים אל הרבה מצוות. הוא ברא את המין האנושי עם סגולה פנימית, שייכות נפשית, פוטנציאל למצוות מנוע. פעם ישראל, להרבה מצוות. זה מראה, זה סיבה. למדרגה עליונה מאוד. עוד, זה מדרגה לא חול. עוד, טרם קיים. ואם לא היה מעלת ישראל במה שהם מוכנים אל התורה, באיזה צד נוכל לומר שאותם שלא יכולים לקיים מצוות התורה, שמתו כשהם קשנים, שיהיו בני עולם הבא, ילכו בין עולם הבא. אם העולם הבא זה המצוות, אבל הוא לא אשם. לא אמרנו שהוא אשם, אבל בפועל אינו מדרגת עולם הבא. איך הוא יכול לקבל? אני לא אשם שאני לא למדתי לנגן. הייתי בסיביר ולא היה אף כלי ניגון. אנחנו לא מאשימים אותך, אבל למעשה אתה לא יכול לנגן בתזמור. מה אתה רוצה? אז איך הילד הקטן יש לו חלק בעולם הבא?
כאשר החלק מהעולם הבא ניצא על הסגולה הפנימית. אבל אמרנו שאת הסגולה הפנימית צריך להוציא לפועל, נכון. אבל הוא הרי לא היה יכול להוציא לפועל. אז נשאר, זו הסגולה הפנימית. אתה יכול להתנקר לסגולה הפנימית, לקבל עונש. אבל הוא לא התנקר, הוא קטן. זה לא מסביר למה יש הרבה מצוות. אם אתה מותחן רק ללא תרצח, אבל אתה לא מוכן ללא תגנוב ולא תנאב, אתה לא מדרגה גבוהה. או אתה מוכן לשבת ולא לקשרות, לקשרות ולא לשבת, אז אתה לא במדרגה גבוהה, אתה במדרגה קטנה, חלקית. ככל שיש מצוות יותר, זה כישרונות ומעלות וכוחות נשמתיים וכולו. אבל העניין הוא במה שהם העם שיש להם התורה ומוכנים לתורה במצוות. מוכנים גם הכוונה בנויים מראש, מובנים בצורה כזאת. בשביל הכנתם לתורה יזכו לחיי העולם הבא. לכן כתוב, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. כדי, אומר המערב, מקום אחר, זה כדי לנחם את עם ישראל בגלות, שהגלות עבר וקשה, ואחרים מוצלחים ועשירים, בסדר, בעולם הזה. נראה מה יהיה בעולם הבא. ולכן, לכן כתוב, אז כל מה שכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, זה לא שכר מצוות, זה שייכות פנימית. הבן שלך יש לו מקום בבית, זה לא שכר מצוות, זה בגלל שהוא הבן שלך. וגם אם הוא עושה שטויות, הוא הבן שלך. אותו דבר כאן, זה בעצם הבריאה. והאדם הוא רואה, לא בגלל זכויות, ככה הוא נברא, שהוא רואה וכן הלאה. כל ישראל יש להם אחר הגן הבא, שלמה עמך כולם צדיקים. אבל הם לא כולם צדיקים, עמך כולם צדיקים. מצד שייכות לעמך הם צדיקים. שנאמר, נצר מתאי, מעשה ידיי להתפאר. ריבונו של עולם מתפאר שהוא יצר יצור כזה. הוא גם מתפאר מן האבן ומן הצמח ומן כל דבר בעולם. אבל זה יצירה עצומה. הקדוש ברוך הוא יצר יצור שהוא מאוד מתפאר ויש לו חלק לעולם הבא. גוי, יש לו חלק לעולם הבא. חסידי אומות העולם, צדיקי אומות העולם. זה תוצאה של מאמץ. אבל על ישראל זה עצמי. חוץ מי. יכול להיות שיוצא מן הכלל. גוי אין לו חלק בעולם הבא, חוץ מי. ישראל יש לו חלק בעולם הבא, חוץ מי. מה שנקרא במסלולי מחשבים וזה, normally open, normally closed. ועם ישראל, עולם הבא, normally open. אפשר לסבור. והגויים, normally closed. אפשר.
לפתוח. ולכן, התינוק יש לו חלק לא למבא. אפשר לקלקל, אם מקלקלים חזק, אבל באופן טבעי זה הטבע שלו, זה לא מצד המעשי. כמו שאדם מצד הטבע שלו הוא רואה, הוא שומע, הוא מבין דברים, אפשר לקלקל, יש לו תאונה, אז קוראים לו נזק בעיניים, נזק בראש וכו וכו. אז זה צמוד, כתוב כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, זה מחובר. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. במה? איך זה קורה הנס הזה? כי רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, שיהיה להם חלק לעולם הבא, ולכן ברא אותם בתכונה כזאת של תורה ומצוות. השני המאמרים, האלה הם מחוברים. נצר מתאי, ככה הקדוש ברוך הוא נטע אותם, יצר אותם. למה עץ תפוח נותן תפוח ועץ אגס אגס? כי אני מתאמץ. אתה יכול להתאמץ כמה שאתה רוצה, מעץ אגס לא יצא תפוח, מעץ אגס זה עץ תפוח יצא תפוח, אלא אם כן אתה הורס את הכל, אתה שורב את הכל. אבל זה טבעי, זה בפנים, וכולו וכולו. לכן העולם הבא זה לא בזכות המצוות, אלא אתה יכול לקלקל. וגם אחרי זיכוחים ותיקונים שוב מגיע לעולם הבא. כל ישראל יהיה להם חלק לעולם הבא אחרי התיקונים וזיכוחים. זה מהותי, זה פילוסופי אקזיסטנציאליסטי. הם אומרים לאדם אין מהות, אלא הוא בבחירתו החופשית בו אקזיסטנציה, כמה קיום, הוא קיים, עובדה שהוא קיים. האדם הוא בבחירתו החופשית, החיות הרצינית, יוצר את מהותו. אבל אין לו מהות. ויש פילוסופים אסנציאליסטים. אסנס זה מהות. האדם יש לו מהות. כמובן, הם מסכימים שצריך להתאמץ. על ידי שאתה מתאמץ, אתה מוציא מן הכוח אל הפועל את המהות שלך. לפי הפילוסופים, הסוג הראשון, אין הבדל בין יהודי וגוי. אין הבדל בין איש ואישה. כל אחד מחליט. אתה מחליט להיות גוי, אתה גוי. אתה מחליט להיות יהודי, אתה יהודי. איך מתגיירים? לוקח חצי דקה. אני יהודי, גמור. כי החלטתי להיות יהודי, אני יהודי. אני אישה, כי החלטתי להיות אישה. אני איש, החלטתי להיות איש. החלטתי להיות שניהם, כי החלטתי. אין לי מהות איש אישה. אין לי מהות יהודי גויה. יהודי גוי. אני קובע מה אני. זה חצי אמת. כי יש מהות. אלא אני קובע אם אני נאמן למהות או לא. זה כן. אם אני נאמן יהודי או לא. אם אני נאמן להיות איש או אישה או לא. אז הפילוסופיה הזאת היא כובשת עולם. שלאדם אין מהות. מה לאדם אין מהות? אם אתה רוצה אתה חתול, אם אתה רוצה אתה לא חתול. אז זה אלים. ודאי שיש לך מהות של אדם, ולא מהות של בעל חיים. אתה יכול להתנהג כמו בעל חיים, אבל מה, אין לך מהות של אדם? אנחנו יודעים למה הם אומרים את זה.
לשולחן ודאי המהות קודמת את הקיום. זה לא שהנגר עושה שולחן, אבל הוא אומר, דווקא נחמד, מה נעשה עם זה? נאכל, נלמד. לא, קודם הוא קובע המהות של השולחן, ואחר כך הוא מקים שולחן. אין בעיה. אבל לעולם אין נגר. אין ריבונו של עולם שיקבע מראש מה מהות כל דבר. אז הדבר הוא פה, הוא זרוק בתוך ההוויה, והוא מחליט מה הוא יהיה. אין מהות איש אישה? לא שמת לב הבדלים ביולוגיים? לא, לא, הבדלים ביולוגיים אפשר להכחיש, הם אומרים, אבל הבדלים נפשיים אין. לא באמת. אין קשר בין הביולוגיה והפסיכולוגיה של האדם. האישה היא לא בשביל להיות אימא ולא אבא. להיות אימא זה לא אופי. מה זה סתם? כן, היא רוצה אימא, היא לא רוצה אלוהים. כן, ואבא אם הוא רוצה אלוהים. זה הבנים. אבל ויזה פילוסופים גדולים אומרים את זה. אז הם אומרים הבנים. שאין מהות לאדם, ובוודאי אין מהות לאדם ישראל לעומת האדם הגוי או איש אישה וכן הלאה. כל אחד מחליט מה שהוא רוצה. זה לא נכון. לכן רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, כוונה בנה להם מהות כזאת. אבל אם הייתי כופר במהות והייתי אומר לו יש קיום ואדם קובע לעצמו את המהות שלו, אז אחרי זה קושיה. אני נולדתי בלי מהות, אני נהיה חלק. עכשיו אם כדי להיות שווה לקבל, אני יודע מה, תעודה, אני צריך לכתוב על הנייר, אם אני צריך לכתוב 1,000 עמודים, אף פעם לא יקבל את התואר. אם אתה רוצה לבוא לקראתי, תיתן לי עבודה. 10 עמודים, 5 עמודים. כי על זה אני מקבל את התואר, לפי מה שעשיתי. אז אני צריך לומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך המעיט להם תורה מצווה. עשיתי בחינות באוניברסיטה, סיטת בר אילן, מבחן אמריקאי, 20 שאלות. התלמידים, אף אחד לא ענה על יותר מ10. ריחמתי עליהם, אמרתי מספיק לענות 10 שאלות. רצה אני לזכות את הסטודנטים, לפיכך המעיט להם שאלות ותשובות. המבחן היה קשה מדי, בסדר? אולי, כן, אולי לא, לא משנה. אז אני רוצה שיצליחו, אני לא רוצה. אז הורדתי את הסף, ובסוף כולם עברו, חוץ מאחד שבאמת היה קטסטרופה. טוב. אפשר להגזים שמספיק לענות 4 שאלות. אז זה המעיט. לא רוצה שיהיה להם קשה. אוקיי. כמו בצהל יכניסו בנות, אז הורידו את הרף של התרגילים כדי שיצליחו. רצה הצהל לזכות את הבנות, לפיכך המעיט להם תרגילים ואימונים כדי שיצליחו לעבור. טוב, הבנו את זה. לכן חס ושלום לומר שאנחנו בני גלות איננו יכולים לקיים הרבה מצוות. אתה לא יכול לקיים מצוות תלויות בארץ ומקדש וכהונה
ומלכות. לא יודע גם מה זה. אולי חצי תורה, אולי שני שליש. אז אין לנו חלק לעולם הבא. אז אנחנו לא זוכים. לא יודע, אנחנו זוכים. אבל אמרת שזה גם תלוי בקיום. אבל אנחנו לא יכולים. אז מה אתה רוצה מאיתנו? כמו הילד שהוא לא יכול לעשות כלום. שלא יהיה לנו חלק באותן מצוות שלא נוכל לקיים. אז יהיה לנו חצי עולם הבא. לא, עולם הבא שלם. כי יש לנו שייכות למצוות האלה. זה מעלה רוחנית נשמתית. אז למה לא קיימת? אני לא יכול, אני בגלות. אין לי פה בית מקדש בקורבנות. חס ושלום, לומר דבר כזה, למעט משלימות הדורות שמתו. למה שמתו? יום אלה שלא מתו. היום. לא, היום, אולי מחר. אולי היום יבוא משיח ונקיים כל המצוות. אבל אלה שמת, מה יהיה איתם? אבל במה שאנו בני תורה, מעניין הביטוי בני תורה. בעברית אומרים בן תורה, הכוונה, למה תורה? אבל הוא אומר בן תורה, שייכות לתורה. הבאנו מדרש יום חמישי בצהריים, כשבני ישראל היו מבזים את יהושע בן נון, ואומרים לו, אתה כסיל, אתה לא בן תורה, ואתה לא מוכשר ללמוד תורה, אתה לא חריף, אתה לא ישיביש. יכול להיות, אבל 40 שנה הוא לא משהו מן האוהל. לכן הוא נעשה הכי גדול של כל המשרד. כי הוא הקשיב כל מה שמשה רבינו אמר, ואז הוא היה גדול מאוד. בגלל המאמץ. לא בגלל הייחוז, לא בגלל. אבל ודאי יש לו הכנה לתורה. התורה ציוון למשה מורשה. קהילת יעקב, אבל אולי לא הייתה לו הכנה להיות גאון עולמים. אבל הוא עמד. ויש לנו הכנה אל התורה. יש לנו שכר בכל התורה כולה. גם מה שלא קיימנו. כי היינו בגלות. או אדם, הוא מת ילד. הוא אדם, הוא מת צעיר, הוא לא הספיק, הוא לא הספיק לגמור כל השס ועיון. אז אין לו שייכות בכל השס ועיון. ודאי שיש לו, יש לו עולם הבא שלם, אבל הוא לא למד כל השס ועיון. הוא היה אנוס בגמרא. חשב לעשות מצווה ונאנס, יש לו על זה שכר כאילו עשה המצווה. איך זה יכול להיות? נכון, הוא אנוס, אבל הוא לא עשה. לא. יש לו שייכות פנימית. גם אם הוא לא עושה, אבל אם הוא לא עושה, אז הוא בוגד בשייכות הפנימית. לא, הוא לא בגד. הוא אנוס, מה הוא יכול לעשות? כי השכר הוא לנשמה, לנשמה שייבת, אבל לא לקלקל, אבל לא קלקל, הוא היה אנוס. יש אפילו דנים, אחד קנה תפילין, אחרי 20 שנה בדק תפילין, הם פסולות. מדי שאין לו עבוד, אבל האם יש לו מצווה? יש אומרים, יש לו מצווה. הוא אנוס. הוא קנה מסופר טוב, בדק, שלושה סופרים טובים. מה אתה רוצה ממנו? שהוא יבדוק.
הוא לא סופר, הוא לא מבין כלום. יוד קצת יותר ארוך, יותר קצר, נהפך לדלת, נהפך לרש, מה אתה רוצה? הוא עשה מה שהוא יכול לעשות. מעלה עליו הכתוב, הניח תפילין. הוא היה אנוס. הוא רצה לעשות מצווה, או לא רצה לעשות עבירה, והוא אנוס. והאיש הזה אנס את האישה הזאת. אז יש לה אבון? לא. יש לה תאומה? לא. היא לא רצתה. היא לא עשתה עבירה. היא שייכת לשמירה, אלא היא נאנסה, אז מה אתה רוצה? הלאה, והתבר דבר זה בריחות בעזרת השם. הרבה הרבה נדבר על הנושא הזה, התורה נסגולה ישראל. אם אתם רוצים, זה בברכה, כמו שהזכיר הרב צודה. לא כתוב אשר נתן לנו את תורתו ומתוך כך בחר בנו מכל העמים. מקיים תורה, בחר. לא מקיים תורה, לא בחר. לא, אשר בחר בנו מכל העמים בסגולה פנימית, ולכן נתן לנו את תורתו. יוצא שאם אתה לא מקיים את התורה, אתה עדיין שר בסגולה פנימית. קושיית הרמב"ן הוא יביא בפרק י"ד. נוח איש צדיק היה. למה אברהם לא כתוב איש צדיק היה? אומר המהר"ל, הקושי היה תירוץ. כי אם היה כתוב אברהם אבינו איש צדיק היה, ואתה לא צדיק, אז אתה לא שייך לזרעו של אברהם אבינו. אלא כתוב שהשם בחר באברהם כי הוא בחר באברהם. אתה יודע שאברהם היה צדיק עליון. אבל זה לא, לא בזה תלויה בחירתו. לכן גם אם אתה חוטא, אתה שייך לרוב הכל. ועל זה אמר רבי חנניה בן הקשי, רבי חנניה, דבריו, כי רצה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל ככה לפרומיס, קרבה להם מצוות הרבה, ומוכנים אל מצוות הרבה מאוד. כמו ששאלו קודם, למה זה הולך בכמות? לא מוכן לשבת, לקשרות, לציצית, לתפיני, לא תגנוב, לא תנאם. הילד הזה מוכשר למתמטיקה, לפיזיקה, לבוטניקה, למוזיקה. וזהו זכות ישראל, כאשר יש להם מצוות הרבה ביותר, ולכן שכרם גדול יותר, כי השכר לא ניתן על המעשה אלא על מעלת העושה. המחלוקת על נוח, צדיק היה בדורותיו. יש דורשים לשבע, יש דורשים לגנאי. מה זה לגנאי? לעומת הדור של אברהם אבינו הוא לא שווה. יש דורשים לשבע. אם היה בדור של אברהם אבינו, היה עוד יותר עושה. אז מה? אבל הוא לא עשה, הוא לא אשם. אבל הוא כשלעצמו היה מסוגל. אם היה לומד בישיבה, היא יוצאת המתחכם. מה שיהיה ילמד. אין בסיביר ישיבה. מה אתה רוצה? אז מי שדורש לשבח אומר, הוא לא אשם. הוא מצידו יהיה מוכן יותר.
הלאה. קושיה. כי הדבר הזה שאפשר שיקיים, וזה ואל יקשה לך, סוף סוף יהיה שכרם יוצא בפסדם, שאם לא יקיים רוב התורה יהיה רשע. זה נכון שפוטנציאלית יש לו כוחות אדירים, אבל אם הוא לא יקיים אז הוא רשע, לא אנוס מרצונו, או קלקל, אז הוא יקבל עונש יותר גדול. אם אני נותן לך סקטים וקלקלת, תשלם 100 שקל. נותן לך אוטו וקלקלת, תשלם 100,000 שקל. אז יצא בסופו של דבר שכרו והפסדו. אני נותן לך עבודה לקבל תואר 1,000 עמודים. זה סימן שאני מעריך את התואר יותר מ-100 עמודים. נכון, אבל אם הוא לא יעשה, אז מה יהיה? זה אינו. בסוף סוף מרוויח בזה, על ידי שיש לו הכנה אל התורה, שיש בה מצוות הרבה. אז יש פה סתירה בין ההכנה ובין המעשה. ההכנה גבוהה מאוד, והמעשה נמוך. אז יש סתירה. הוא הבן שלך, אבל הוא עושה שטויות. אז יש סתירה. תשובה, לא. כי הדבר הזה, אפשר שיקיים המצוות או לא יקיים. דבר זה שקול. כי אולי יזכה ויקיים המצוות. נכון, יש בזה סיכון. או שכן, או שלא. אז זה שקול. אולי יעשה דברים טובים, אולי לא. אבל בכל זאת יש בזה סיכון. נכון. וכיוון שהדבר הוא שקול, דבר זה מרחיב משהו מוכן אל התורה, אל ריבוי מצוות, ודבר זה הוא זכות גדול מאוד. או שיעשה טוב או שיעשה רע. אם הוא יעשה טוב, מה טוב? אם הוא יעשה רע, לפחות נשארת לו הסגולה. אבל הוא עשה רע, דבר זה ידבר לכמה, כי זה מסגולת נפשם שישראל שמוכנים אל המצוות. ואם היצר הרע מתגרה בהם, מכל מקום מצד עצם נפשם מוכנים אל התורה. זה תקלה, היצר הרע. מה שווה יותר? אופניים תקינות או מטוס מקולקל? תלוי מה. מעשית, אופניים תקילות, לא לנסוע. מטוס מקולקל, אי אפשר לעשות כלום. אבל מטוס מקולקל הוא מטוס. וזה רק אופניים. מטוס, קיבלת מתנה מטוס, או שהוא פועל או שהוא לא פועל. אם הוא לא פועל, אפשר גם תאונה. אבל אופניים, לא מתקלקל הרבה. אז מה אתה בוחר? מטוס או אופניים? מטוס. כי אפשר, כי זה דבר חשוב, מטוס. וגם אם בסופו של דבר יתקלקל, מצד עצם נפשם הם מוכנים אל התורה. אז הוא אומר פה, החטא הוא תקלה. מטוס לא יכול, אותו דבר, המטוס לא יכול לעוף,
אופניים לא יכולים לעוף. אבל מה שאופניים לא יכולים לעוף, זה מהותי. מה שהמטוס לא יכול לעוף, זה מקרה, זה תקלה. זה לא מצד עצם המטוס. מטוס זה דבר יקר מאוד. עולה 100 מיליון שקל, 100 מיליון דולר. באופניים זה עולה 500 שקל, באופניים טובות חדשות. ודאי שהמטוס הוא הרבה יותר. כל הכבוד, נמצא את המטוס, נותן לך פרס, אבל הוא לא אף. זה בעיה צדדית. אבל הוא מסוגל לעוף. זה תקלה. אבל מה זה משנה אם זה תקלה או לא תקלה? תכלס, המטוס לא אף. אבל אפשר לתקן. האופניים הם לא אפות. זה במהות. אין מה לתקן. המטוס הוא לא אף. זה תקלה. נתקן. אבל ייקח חודשיים, ייקח שנתיים. אבל בסוף יעוף. זה תקלה. התחלת ספר נצח ישראל. מה שהגויים הם יהודים, זה במהות. אנחנו, זה בגלל היצר הרע. זה מצדיק. ודאי זה לא מצדיק. אולי זה יותר חמור אפילו. אבל זה אומר שזה ניתן לתיקון. אל תראוני שאני שחרחורת, ששזפתני השמש. מישהו שחור, הוא שחור. זה יישאר שחור. אבל מי ששזוף, יושב בצל, יהיה להם השיזוף. לכאורה שהם שחורים. נכון, אבל זה לא אותו שחור. יש שולחן מחומר מגעיל, אתה יכול לנקות מהבוקר עד הערב. יש שולחן ניקו טוב כמו זה, אבל הוא מלוכלך. תביא ספוג, יהיה נקי. אפשר לנקות. האדם הזה מתנהג כמו בהמה. אפשר לתקן. אבל הבהמה מתנהג כמו בהמה. אפשר לתקן. היא ככה. לכן, תלוי במהות. מה הבאת לי פה על השולחן? צועה, אבל זה מלוכלך. אני אנקה. אין מה לנקות. זה לכלוך. אבל אם השירותים התלכלכו, אפשר לנקות. וגמרנו, וכן הלאה. אז זה הבדל, אם זה מהותי או זה מקרי. דבר מהותי אפשר לשנות, דבר מקרי אפשר לתקן. עם ישראל הוא חוטא, זה לא מתאים. כמו שאומרים בחינוך ילדים, ילד עשה דבר רע, מה תגיד לו? עשית, אתה ילד רע? הרסת אותו, אז הוא יהיה ילד רע. מה תגיד לו, אתה ילד טוב? הרסת אותו, אז הוא ימשיך לעשות את זה. אתה אומר לו, לא מתאים לך. בזה, אני אומר בצורה ברורה, זה רע, ואני אומר בצורה ברורה, אתה ילד טוב. זה לא מתאים לך. אז החטא, הוא לא מתאים לנו. אז אמרנו חוטאים. יצר. הילד הזה לא מתאים לו. אז אמרו חוטא. יש יצר הרע. יש גירוי. יש שטן. יש קשיים. אבל זה לא עצמותי. כמו הבדיחה. אדם יש לו תסביך נחיתות. הלך לפסיכולוג המפורסם יום, טיפל שנתיים, עדיין יש לו תסביר נחיתות. טוב, כנס פסיכולוגים, פגש את הפסיכולוג אדלר, יותר ותיק ממנו,
ואמר בענבה, לא הצלחתי, תפל אתה. טיפל שנתיים, עדיין יש לו את הסביבות מחיצות. כנס הבא, פגשו פחו את הזקן. אמר לו אדלר, לא הצלחתי לטפל, תפל אתה. אחרי שנתיים, כנס פסיכולוגי, לא הצלחתי לטפל. אתם יודעים, אולי אין לו את הסביבות מחיצות. אולי הוא נחות. אין מה לטפל. אז, אם זה עצמותי, הרע, אין מה לטפל. הגוי הוא אוכל החזיר. זה עצמותי, אין מה לתקן. אצלנו זה נפילה. וכל התלמיד הזה, שהייתי מורה למתמטיקה, פעם אמר לי תלמיד, למה המורה תמיד דופק אותי? הוא מדבר בגוף שלישי, אבל בחוצפה. תמיד דופק אותי, אם אני לא מביא דברים טובים במתמטיקה. יש הרבה תלמידים, הרבה גרועים ממני, והמורה לא אומר להם כלום. אמרתי, נכון, הם לא מוכשרים למתמטיקה. לא יצא מהם כלום במתמטיקה. אולי יצא מהם משהו בתורה. זה יכול להיות. כמו שכשלימדתי מתמטיקה בכיתה ט', היה שם תלמיד אחד לא כל כך טוב במתמטיקה, וקראו לו הרב יוסי קלנר. אבל הוא טוב בדברים אחרים, שמתם לב? אבל אתה טוב במתמטיקה. אבל אתה מתעצל. חבל. זה פשע לאומי. ולכן אני מתנהג ככה, הוא כמו בסוף, כל הסיפורים, בסוף הוא יצא מהנדס. סיפורי צדיקים, צדיקים במתמטיקה, כן. הם לא מוכשרים, מה רוצים מהם? סתם צר בעלי חיים, להציג להם, מה נעשה? הוא לא מוכשר, הוא לא מבין, לא יודע, וזה וזה. אבל, אז יש עוד מקצועות בחיים. אבל הוא מוכשר, חבל, הפסד למדינה. אז יש להבדיל בין חטא שהוא שייך למהות, ובין חטא שהוא בגלל תקלה, יצר הרע, שטן, נפילה. ולפיכך אמרו, כל ישראל יש להם חלק מהממה מפני הכנתם אל התורה. ויותר מזה אמרו, שאפילו קטן שנולד יש לו חלק מהמבא, כמו שהתבאר בפרקים הבאים, לא יודע איפה, לא יודע איפה, יכול להיות בספרים אחרים. באופן כללי, התוכניות של המערל השתנו תוך כדי כתיבה. כפה שרואים בכתב יד, מחיקות, מחוק פה, מחוק שם. אז הוא מדבר על זה, לא בספר הזה, אלא בספרים אחרים. לא משנה. ואין זה רק מצד שלימות בריאתו בעצמו. שהוא מוכן אל התורה, לכן זוכה לעולם הבא, לפייך, הצעה קדוש ברוך הוא, זוכות את ישראל, לפייך, ריבוי תורה ומצוות, שבאמת שיש להם ריבוי מצוות, הוא זכות להם בוודאי. זאת אומרת, זה מהפכה, שהשכר הוא לא בגלל העמל, אלא לפי המהות הפנימית. מה, אז אפשר לעשות עבירות? לא. עבירות יקבל שכר, מצוות יקבל עבירות עונש שכר. זה כמו שהחזל אומרים שהגאולה על עתיד לבוא, אפילו דור שכולו חשב, דור שכולו חיה. אז איך מגיע לו גאולה? לא מגיע לו. אז מה הוא מקבל? חשבון אלוקי.
יש חשבון אלוקי שהגיע הזמן וכו' וכו'. אלא למה אדם יש לו חלק לעולם הבא? כי הוא עולם הבאי. אדם ישראל הוא עולם הבאי. מה זה עולם הבא? עולם רוחני. הוא אדם רוחני, אז הוא שייך לעולם הבא. דברים מאוד יסודיים, מאוד. כמובן, כל הדברים האלה מצריכים חשיבה מופשטת. להבין מילה אחת, מהות. הוא לא אומר מהות, הוא אומר מוכנות, יכול לומר גם טבע. טוב, עד כאן היום, וחסדי השם עלינו.